אליעד, מה אתה הולך לשיר לנו היום? כמו בדיקה מדופלם של משינה. ומה אתה עושה חוץ מלשיר? רוקד ומעריץ את מייקל ג'קסון. מעריץ את מייקל? אתה גם רוקד כמו מייקל ג'קסון? כן. ואיך אומרים מייקל ג'קסון באנגלית? מייקל ג'קסון. ואם תפגוש אותו, מה תגיד לו באנגלית? What is your name? My name is Sigal, and what is yours? Is my name אליעד. ואתה מתרגש להם בערב? קצת. עוד לא ראיתם כלום. אבל עכשיו, ילד מספר 7 במצעד ילדי הפלא, קבלו את אליעד. הנה הוא. את המשקפיים. תודה רבה לרקדניות של אגי פולישוק, תודה רבה לכם, תודה. בוא, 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 אליעד, לאן אתה הולך? אוי, יפה. ילד מספר 7 במצעד ילדי הפלא, אליעד, תעתה למסר, יפתח לדירוגים שלכם מיד בתור בתוכנית. אתה גדול, אתה יודע, אתה באמת גדול. מי אתה רוצה להיות שתהיה גדול? רקדן. מי? רקדן. כמו רקדן. אתה יודע שכל הכוכבים התחילו בגיל צעיר? אה? לא. לא? אז אני עכשיו אספר לך. הכוכבים הגדולים באמת, אפילו מיכל ינאי שמתארחת אצלנו פה הערב, אה? אתה אוהב את מיכל? מאוד. כן? אוקיי. תגיד, אם היא תבוא ונגיד פתאום תהיה לידך, מה תגיד לה? איך את מרגישה, מה נשמע? איך את מרגישה, מה נשמע? כן. אם את לא חולה. כן, מה עוד? אם את לא חולה? כן. אוקיי. אז בוא תשאל אותה, היא לידך. שלום. שלום. אתה יכול להסתכל. אתה באמת גדול. מיכל, הוא רוצה לשאול אותך איך את מרגישה, מה שלומך, אם את לא חולה. נשאל. איך את מרגישה? מצוין. ומה שלומך? אליעד, תודה רבה לך. תודה רבה, היית גדול. תודה רבה. גאות לנו מתי? מיכל ינאי!